לפעמים אדם מרגיש בבעיה. אחת הסגולות, קודם כל, זה לשחרר. דבר שני, זה לדחות. כל אחד צריך לדעת, העבודה שלי בחיים זה עקדת יצחק. מה זה עקדת יצחק? ללכת נגד הטבע שלי. לא ללכת כמו כולם, לחשוב בצורה עצמאית. לחשוב בצורה עצמאית. הבעיה שהשינויים שוברים אותי. שינויים מאוד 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 גורמים לאי-יציבות.